ההשפעה של העיר חיפה היא כן חשובה מאוד עליי, על הילדות שלי. בעקבות הילדות שלי, גם אחר כך, כל האווירה שאפפה אותי גם כשהתחלתי להלחין. היות שחזרתי לחיפה בעקבות נישואיי עם פרופסור אהרון גולגופולסקי, שהוא פרופסור פרשנות בתוך אוניברסיטת חיפה, חזרתי לעיר הילדתי, והיא הפכה כבר לעיר מגוריי עד סוף חיי. ואני מרגישה עוד יותר את הסביבה הערבית, אני לא צריכה להסביר לכם הרבה. אוי, אני באמת חושבת שזה חלק מן המרחב וזה טבעי לי. באשר לבית הספר הריאלי, עוד אבד ודה, אני נשארתי בקשר מאוד מאוד חזק ואינטימי עם כל התקופה הזאת שלמדתי שם 12 שנה. חינוך יוצא מן הכלל, גם למסורת יהודית, גם למדעים מדויקים וגם לתרבות ערבית. כבר מגיל צעיר התחלתי ללמוד שם ערבית ואחר כך בחרתי בזה באמת כמקצוע להמשיך בו בלימודי התיכון, כאן עוד לא היו מגמות למוזיקה. לימדו אותי להיות מסודרת, כי אני די פראית, לעבוד יפה מגיל מאוד צעיר. אני מתחילה עם שתי דמויות חשובות מאוד בחיי ובחיי כולנו כאן בעיר הזאת. אחת זה אורי מימון. אורי מימון, שאנחנו מכירים בעיקר את שמו כתוצאה מהחוגים לסיירות, על שמו. אני בת מחזור וגם בת שכבה, ואני רק יכולה לומר שאורי תמיד בשבילנו ממשיך להיות צעיר יפה, הוא מסמל את אהבת הארץ, את נופי הארץ. אני עשיתי את המבצע הזה אחרי שהוא נהרג ועשיתי מפעל הנצחה משלי. הלחנתי שישה מדריגלים לנוף הארץ שמוקדשים לזכרו. כל משורר שאני שם לקחתי עם שיר. יש אורי צבי גרינברג, יש אסתר רג, יש יעקב פיכמן, יש בת שבע שריף. כל אחד מהם כתב שיר ואני עצמי עשיתי את הקומבינציה איך שזה ילך מהתחלה עד הסוף ויהיה מין מחזור אחד גדול למקהלה, הקפלה של שירים. הכי חשוב על אורי לגביי, הקשר האישי, שבעצם בזכותו אני קיבלתי את דין החבר'ה אז לא להשלים את קיבוץ חצרים, לא להיות חברה בנחל, לא להתגייס, אלא דווקא להמשיך ללמוד מוזיקה. אני הייתי שרופה כמו כולם בגיל ההוא, ואז אורי אמר, חבר'ה, אנחנו על הבחורה הזאת צריכים לדבר לחוד. אני חושב שזה לא בסדר שהידיים שלה יקטפו עגבניות. בואו נעשה הצבעה. אתם מאשרים לה? מאשרים. נשארתי בקשר מאוד חזק, קשר ציוני מאוד חזק עם כל הרעיונות שעפפו אז את החבורה. המדרגה זכה להצלחה גדולה, עוד נכתב ב-81, חדמי קרוב למוות של אורי, וזכה להצלחה גדולה גם לפרס גדול, עולמי, ממש של קטעים מהסוג הזה בדיוק בארצות הברית, כבר לפני 8 שנים. ומקהלת רינת בעיקר ביצעה אותו הרבה מאוד גם במסעות בארצות הברית. נועה יפת. אני חושבת שגם האנשים שלא הכירו את נועה יפת אישית כמחנכת גולה שמעו כאן בחיפה את שמה. נועה הייתה מחנכת מיוחדת במינה מהדור עוד לפני אלה שעשו דיפלומה במוזיקה והתחילו ללמד. כאיש חינוך בכלל, היא נקלעה לתוך המסגרת של חינוך מוזיקלי. אשת כל האומניות, אשת רנסנס, עבדה הרבה שנים בריאלי, אספה חומרים, התחילה גם להכין, לאחר שהיא פרשה, מרכז גדול של חינוך לחג ומועד דרך טיפוח אומנויות. אנחנו נפגשנו כשהיא התחילה באמת ללמוד מוזיקה. בשנות ה-70 היא הייתה סטודנטית שלי לראשונה. ואחר כך היא חזרה שוב בשנות ה-90 לעשות תואר ראשון. ובעצם נועה זאת הייתה יותר תלמידה שבתוך השיעור הייתה בעצם מורה של המורים שלה. העיזבון הגדול שלה עבר למכללת לוינסקי, שם אני עובדת, והוא פתוח עכשיו בעצם לעיון כל המחנכים. אני רק אזכיר את המפעל הענק של סיורי הצלילים. כן, לקחת ילדים, נוער, משפחות, לא משנה, כל תכנית ויכול ללכת ביום שישי לכותל, בשבת לבתי כנסת, ביום ראשון לכנסיות בירושלים, ופשוט לרוות מהצלילים. נועה נפטרה פתאום מסטרוק ב-1999, מלחמה לא הצליחה, אבל בכל זאת התרומה הענקית שלה מאוד השפיעה עליי, ואת הסימפוניה החמישית שלי הקדשתי לזכרה. אנחנו הולכים ליצירה מוקדמת מאוד משנת 1976, חורף 77, למעשה הראשונה, נערה ושמה לימונד. זה אז התפרסם, אני לקחתי את הפסנתר שלי,
ועברתי פשוט איתו לדליית אל כרמל ולא רציתי לצאת משם. מצאתי לי משפחה, נכנסתי להשראה עמוקה. אחת הילדות היפהפיות שם עם עיני שקד הייתה לעיניי כמו איזה נערה ושמה לימונד. והיצירה בעצם מתארת את התהפוכות שעוברת נערה בכזה כפר בין המודרנה והמסורת. נערה פרפר נערה. מחזור שירים כולו כבר מוזיקה ווקלית עם טקסטים של משוררים. ששון סומך היה המורה שלי והוא הביא לי את הספר הזה בדיוק לפני מלחמת יום הכיפורים. מצאתי שם את המשוררים, נדלקתי וכתבתי מחזור שכל אחד מהשירים שלו הוא של משורר אחר, מלבנון או מסוריה. אז עוד לא הייתי כל כך רגישה לצבעים של כלים, היה חשוב לי מה שאומר כל שיר ואיזושהי טקסטורה שאני הולכת לקחת בשבילו. לראשון, משהו קצת יותר סוריאליסטי, לשני, משהו יותר דרמטי, לשלישי, משהו לירי יותר, רביעי, חלום, משהו כזה. מה שקרה עם המחזור הזה, דווקא משום שנתתי כל כך הרבה חופש למבצעים, הוא הפך לשלאגר כזה, הוא מבוצע בעולם בהמון גרסאות. בעיקר בערבית, אבל גם לא בערבית, כבר יש גם גרסאות בספרדית, בצרפתית. יש גם עיבודים לכלים, כן? אותה, לגמרי, כן? טוטל, למשל, סנטר בארבע ידיים. לפני שנה, בחוג מוזיקה קאמרית בחיפה, כשיצא הדיסק הגדול הזה, עמוס לניר ערך אותי בתוך הסדרות, ואנחנו שמענו ביצוע מלא של המחזור הזה, גם בעברית וגם בערבית, שוב איזשהו ביצוע חדש שלא היה קודם. אנחנו עכשיו עם יצירה מאוד משמעותית בחיים שלי, נקראת כשני ענפים. כשאני אומרת משמעותית או חשובה, אז תכף בוודאי יגידו, איך את אומרת, זה חשוב וזה לא, זה לא חשוב? כמו שלאימא יש כמה ילדים, אז זה הילד, אותו אני יותר אוהבת ואותו אני פחות אוהבת, אין דבר כזה, הכל חשוב, נכון? ובכל זאת, כאשר מדברים על חשיבות של יצירה בתוך עבודתו של מלחין, פירושו של דבר, שהיא כנראה בטווח רחוק, תהיה מסמנת דרך מאוד חשובה בתרומה שלו לעולם המוזיקה בכלל. וזה מה שקרה עם הקנטטה כשני ענפים, שנכתבה ב-1989 ופוצעה על ידי זמרי קמרן המעולים בניצוח אבנר איתי. היצירה כתובה לטקסט של משוררת בדואית למאה השישית לספירה. המשוררת הזאת הייתה גם נערצת על ידי מוחמד, היא הייתה קצת מוקדמת לו. היא משתמשת בסמלים יוצאים מן הכלל, מתוך הג'לילייה מהשירה הפראית והמפוארת הזאת גם יחד. והיא אישה חכמה, שהמסר שלה הוא הזמן אכזר מכל דבר. אז גם יש בזה איזשהו ריח מאוד נשי, גבורה מיוחדת של כזאת משוררת עתיקת יומין ועוד בדואית, שאני תפסתי טקסט שלה והלחנתי לו קנטטה שלמה בת 42 דקות. אני לא כותבת מוזיקה פופולרית ערבית, אני כותבת מוזיקה בהשראה, ויש לי שפה שאני מרכיבה מהאלמנטים האלה. בוודאי שזה לא... אבל אני לא עושה חיקוי, אני הרי לא עושה פוטוקופי לתרבות אותנטית. זאת שאלה טובה. אני הרבה פעמים אמרתי שהפולקלור הוא מספיק יפה ואני לא צריכה להעתיק אותו. אני הולכת ומחדשת משהו. הוא נשאר ביופיו, אבל אנחנו אמנים לוקחים בכוחנו ועושים איתו משהו אחר. יש כאן הרבה מה לספר, המוטיביקה פה היא כולה בעצם לקוחה מלחנים שכבר אותנטיים, עם קצת שלי אומנם, מתוך המזרח השם הגדול, שלמדתי אותה מחוברת שקניתי באמריקן יוניברסיטי אוף קיירו, למדתי את זה משם, ואז לקחתי את המוטיבים והדבקתי אותם לתוך הטקסטים שבחרתי מתוך השירה של המשורר, שבעצם מבכה את האחים שלה שנהרגו בדו-קרב. דניאל בגובה אריות. דניאל בגובה אריות זאת יצירה כבר משנות ה-90, כאשר פרסתי כנף לתוך המרחב השמי גם בעוד שפות, חוץ מאשר עברית וערבית. עשיתי יצירות באקדית ובאוגריתית ובקורטית. פרסתי כנף גם באזור וגם בתקופה. הלכתי לעומק היסטורי ולמרחקים גיאוגרפיים. תוך כדי המון נסיעות לקהיר בין 1987 ל-1997, אחרי שהיה שלום, והייתי ידידה מאוד גדולה שם בתוך המרכז האקדמי בקהיר, מצאתי הרבה חברים. נולד הרעיון הזה של לעשות בעצם וידאו ארט. זאת אומרת, אני רוצה לעשות יצירה
שלא מכוונת לאולם הקונצרטים, אלא מכוונת ישר להיות חלק או בסיס לוידאו, אומנותי. כשהייתי בקהיר, היה קהל נהדר, קהל אינטליגנטי ואינטלקטואלי של מוסיקאים, שבשבילם הייתי מאוד בת בית. מצד אחד, פה בארץ אומרים, את נכנסת לנו לכל מיני פרות קדושות, מצד שני מתחנפים, בקהיר לא היה דבר כזה. אחד לאחד עומדים עם מוסיקולוגים ומבינים, ואנחנו מדברים על מה שעשיתי, וזה יכול היה לקרות שהייתי גם משם. קוראים לי היום, the first established woman composer from the Middle East. זה לא כל כך מעניין, כן? זה לנושא הערב שלנו, כן? שאני דווקא מישראל. זה מין קונגלומרט כזה שיצא מכאן. באחד הביקורים נכנסתי למוזיאון הגדול הקופטי בקהיר וראיתי ליימסטון, ראיתי אבן קיר של דניאל בגובה ראיות, ואחר כך ראיתי אותה עוד בכל מיני מקומות, בציורים, בפרסקות, ושאלתי, מה פתאום הסיפור הזה של דניאל? מה כל כך קרוב לכם? אז הם אומרים, אנחנו הקופטים מרגישים המון הזדהות עם דניאל כבן מיעוט בזמנו, כשהוא היה שר יהודי בחצרו של דריווש. אנחנו אוהבים את הסיפור הזה. זה קשר אותי אל המקום. פגשתי איש אחד בן 100, מוסיקולוג גדול, קופטי, שהכניס אותי דרך דלת ובריח למנזרים של הקופטים, גם במדבר הדרומי. הכרתי שם את הנזירים המתבודדים, שזה גם כן היה לי, אתם יודעים, עם כל הדמיון והערבוב והפרועה הזאת, זה היה בשביל הזדהות, שוב, עם מישהו שמתבודד ומדבר עם אלוהים. והחלטתי שאני עושה את היצירה הזאת לוידאו ארט. אני אזכיר לכם, כן, שהשרים של דריווש קינאו בדניאל השר היהודי, המוכשר והחכם, ואז הם שכנעו באומה את דריווש, שמי שלא עובד אותך או את אלוהיך ייכנס לבור. ואז בצורה כזאת, דניאל, בלי להשאיר עליו בצורה ממש ישירה, הוכנס לבור. אנחנו לא יודעים מה היה בבור, אבל הוא ניצל. כשהחלטתי לעשות את היצירה, הייתי שם במצרים, הגעתי, קיבלתי השראה, רואים את הכל בווידאו ארט הזה. בווידאו ארט הזה זה שילוב גם של הנגנים שמנגנים וגם של תמונות מקהיר שהתאימו. אני לא אכנס לכל הסיפורים. על כל פנים, ההרכב הוא של בריטון, דניאל עצמו, מקהלת גברים, שאלה השרים, וגם קווינטט מיתרים שמנגן מאוד חזק, בעצם כמו תזמורת קטנה, כן? זאת אומרת, כשאתה לוקח מקהלת גברים, תזכרו רגע את הצבא האדום, זאת עוצמה. אז אני כתבתי כאן לקווינטט מיתרים, אבל הגישה שלי הייתה תזמורתית, שומעים את זה. ביצירה שלי, בחלק הראשון, הגברים, המקהלה, כן, עם כל התככים. בחלק השני, דניאל בתוך הגוב. וכאן התחלתי לחפש מה לעשות. כי בתנ"ך זה מאוד סתום, לא כתוב שום דבר. אז נתתי לו כמה פסוקים מתהילים, שהוא קורא לעזרת אלוהים, וגם אותם עשינו בקופטית. ואחר כך, כי לקחתי את התנ"ך בקופטית, מצאתי אותו, וגם היה סיפור עד שמצאתי, ואת כל הפסוקים אני לקחתי משם. בסוף יש רליף, כן, יש כזאת הרפיה, כן, ושומעים, כן, אחרי שהוא בעצם יצא מהסכנה. והכל סוריאליסטי, לא רואים אותו בדיוק עם אריות וכך הלאה. התמונות הולכות אחת אחרי השנייה ויש הסברים ברורים. דניאל עצמו זה דני אטינגר, שלימים הוא נעשה היום מנצח מאוד מאוד פעיל, אבל הוא במקור, קודם כל בריטון נפלא. כן, וגם סנטרן וסולפג'יסט. לא, באמת, יוצא מן הכלל, הוא כאן עשה תפקיד גדול של דניאל כגיבור ראשי. מקהילת הגברים, זאת מקהילה שאספנו עם אבנר איתה את הגברים הטובים שבחבר'ה נותן. וקווינטט מאוד מוצלח מתוך פילהרמונית וקאמרית, כן, ביחד. אנחנו קודם הקלטנו את היצירה, ועל הבסיס של היצירה המוקלטת שגם נמצאת בדיסק, אנחנו עשינו את כל הצילומים במצרים, ואחר כך הבמאית חיברה, והיא הלכה שבי אחרי ההשראה של מדרסה.